הכנסה של הכרטיסים במדפסת דאטה מקסוניל E-Class Mark 3. עכשיו, כדי להכניס כרטיסים, דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת איך להכניס את זה נכון. לכרטיסים יש גב הכרטיס, זה המקום איפה שמודפס פס השחור. בדרך כלל פס השחור מודפס 4 מילימטר אחרי פרפורציה, ויש את הפנים של הכרטיס. עכשיו, כשמכניסים את הכרטיס, הפס השחור הוא צריך לצאת ראשון. בעצם הצד של הביקורת הוא יוצא ראשון. לפעמים לקוחות מכניסים את זה הפוך, ואז מה שקורה, הפס השחור נמצא בסוף. אם מכניסים את זה בצורה כזו, המדפסת לא תעצור במקום ולא תדפיס במקום. אז חייבים לוודא שזה הוכנס נכון. עכשיו, המדפסת כרטיסים דאטה מקסוניל. עכשיו, הכרטיסים בסופו של דבר נכנסים בתוך הפתח הזה. עכשיו, בצד האחורי של המדפסת נמצא כניסה של החשמל ונמצאות כניסות של הממשקים. ברוב הזמן זה, בדרך כלל זה מחובר דרך USB או דרך רשת. עכשיו, סוויץ' קיבוע הדלקה של המדפסת נמצא פה. עכשיו, אם אנחנו צריכים לנתק את הקבלים, חייבים לוודא שזה נמצא על אפס. עכשיו, בחלק העליון של המדפסת נמצא פאנל פיקוד של המדפסת. יש פה שתי נורות, אם הכל בסדר, הנורה בצד שמאל דולקת ירוק, אם משהו לא בסדר, הנורה בצד ימין דולקת אדום. עכשיו, אם מדפסת נכנסת לשגיאה, היא זוכרת שהיא בשגיאה, אז קיבוע הדלקה לא מוציא אותה מהשגיאה. זה רק תפעול הנכון והגדרות נכונות אמורות להוציא את המדפסת מהשגיאה. ויש פה כפתור פליי, שזה בעצם כפתור פיט שאמור לקדם דף, והכפתור הזה הוא גם משמש גם כפאוז, וכפתור הזה גם משמש כתפעול של המדפסת, כייעול של המדפסת. אז אם אנחנו רוצים להכניס כרטיסים, אנחנו צריכים לפתוח את המכלול של המדפסת. פה בצדדים יש קליפסים, עושים פשוט ככה, ואז פותחים את המכלול. עכשיו, הכנסה של הכרטיסים. כרטיסים אנחנו מכניסים, אמרנו, בפתח האחורי של המדפסת, ואז הכרטיס עובר במסלול הזה. עכשיו, לפני שאנחנו מכניסים כרטיסים, רציתי להסביר פה על החלקים מסוימים של המדפסת כמערכת חיישנים של המדפסת. עכשיו, פה בחלק התחתון של המדפסת יש חיישן שניתן להזזה. עכשיו, בדגמים החדשים של המדפסת לא ניתן בקלות להזיז את החיישן. בדגמים החדשים צריך להכניס סיכה ואז להזיז את החיישן. עכשיו, במכלול העליון של המדפסת יש גם חיישן שגם ניתן להזיז אותו. עכשיו, כשעובדים עם הכרטיסים, לפעמים אצל לקוחות בגב הכרטיס יש הדפסה של כל מיני פרסומות, של כל מיני תנאים של חברות אשראי. אז החיישן הוא צריך לראות רק את הפס השחור. אם הוא מזהה משהו באמצע, החיישן יכול להתבלבל ולא לעצור במקום, לא להדפיס במקום. אז בדרך כלל מזיזים את החיישן או לתחום הזה או לתחום הזה, שפה בדרך כלל לא מדפיסים דברים נוספים. אז אם אנחנו צריכים להזיז את החיישן, אז אנחנו מזיזים אותו. והחיישן העליון בדרך כלל צריך גם להזיז לאותה נקודה מה שהזזנו את החיישן התחתון. יש פה גם מין סרגל כזה, ואז ככה ניתן לדעת במדויק איפה הזזנו את זה. וכרטיסים אנחנו מכניסים מתחת לפלסטיקה, יש פה תומכים פלסטיים שבסופו של דבר זה אמור לעבור מתחת לפלסטיקה. עכשיו, אחרי זה אנחנו סוגרים את המכלול עם שתי אצבעות, שומעים קליק ואז נותנים לחיצה על הכפתור. עכשיו אנחנו נחבר את המדפסת.
עכשיו, בזמן ההדלקה של המדפסת לוקח לעד חצי דקה עד שהיא נכנסת למצב עבודה, אז נורה אדומה בצד שמאל נותנת אינדיקציה שזה עדיין במצב עלייה. עכשיו, כשנדלק ירוק או נדלק אדום בצד ימין, אז המדפסת מוכנה לתפעול, לעבודה. עכשיו, ואמרנו כפתור פיד שאמור לקדם דף. עכשיו, אם הכל בסדר, המדפסת אמורה לקדם רק דף אחד ולעצור בקו החיתוך. עכשיו, בין הכרטיסים יש פרפורציה שנותנת אפשרות לתלוש את הכרטיס. הפלסטיקה של המדפסת פה פלסטיקה חדה, אז בעצם כשתולשים את זה, תולשים את זה כלפי מעלה, וזה הכל.